סימון, אני מתחיל. יאללה, בהצלחה. זריקה ראשונה. זריקה ראשונה בינית. יאללה, בואו נראה. זריקה ראשונה. לא, אין התערבות. לא ראשונה ולא נעליים. מה רגע? הופה! זריקה ראשונה! איי, קטע! עוד אמרת לי רגע! טנטונת! עלתה מהסלע, נתתי לה להתקרב לסלע. מה המצב? וואי, מה קורה? בסדר, קצת הקמנו, יחדנו קצת. לא נורא. מה? מה איתך? בוא נגיד להם שלום. צלם, צלם. מה המצב? חברים, זה אמיר האלוף. אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלו כאן למעלה. תותח על. חתיכה יפה. יפה מאוד. איזה יופי! טוב, את ליאור האלוף אתם כבר מכירים. אלוף. זה לתוך הדלית? זה אין לו מקום לאקווריום. אני רוצה ש... רגע, הם רוצים לראות, תראה להם את הגודל. רגע. אלו, אלו, כל הכבוד, אלו. טוב, את ליאור גחמן כבר אנחנו מכירים. הופה! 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 מה זה? איזה קטנה! צלף? הופה! הופה! יאיי! קרה לי את החוט! הופה!
הופה. שמעון, תעיר עליי.